שמי יעל מסר, אני הצטרפתי לאחרונה לצוות המרכז לאמנות עכשווית כמנהלת מחלקת חינוך בתוכנית ציבורית, שני אגפים שאנחנו מפתחים ומרחיבים בימים אלו. אני מאוד שמחה ונרגשת מהשיחה שיש לנו היום בין שני אמנים מדהימים ומעניינים, יעל ברטנה ודור גז, שהשיחה שמתנהלת במסגרת התערוכה של דור במרכז, האדם החולה של אירופה האדריכל, תערוכה שהיא חלק מפרויקט מתמשך של דור, שהחלק הראשון שלו, הצייר, הוצג לאחרונה ב-ICA בלונדון, ומציג בימים אלה בווילה שטוק במינכן. טוב, את אמורה בעיקרון לפתוח, אבל אני רק רוצה להגיד תודה שהסכמת לעשות את השיחה. זו פעם ראשונה שאני עושה שיחה עם אמן, ולא עם עוצר או תיאורטיקן. אבל אני יכול לחלוק משהו אישי? על שנינו? אני רק אגיד ש... מה? זה לא מאוד אישי, זה לא מאוד אישי. אבל כשסיימתי את בצלאל לפני כמה שנים, את המחלקה לצילום, אז הייתי קצת, אני לא יודע אם את זוכרת, אבל רק הכרנו, ואני עוד התלבטתי אם אני רוצה עוד עוצר, אני רוצה לכתוב דוקטורט, אני רוצה... לא יודעתי מה לעשות עם עצמי. עוד מעט תזכרי. אוקיי. ואז נתקלתי בך ואמרתי, יעל, אולי תבואי לפגישת סטודיו. ובאת אליי לבית, גרתי בדירת חדר בצבע אדום, ממש כמו, את זוכרת את זה? כמו החדר כאן למטה. רציתי להגיד שהנדיבות שגילית כלפיי, הראיתי לך את הסרטים הראשונים, זה היה נראה לי הסקיצה הראשונה של סמירה, סרטים שאחר כך התפתחו. הנדיבות הייתה יוצאת מן הכלל, כי לא היינו חברים ולא ממש הכרנו, פשוט היה לך איזה משהו שמתעניין וסקרן באופן... טוב, הוא מתחיל להביך אותי, אבל תודה רבה. אז תודה. אני זוכר. זה נחמד. האמת שיש לי בעיות זיכרון מאוד מאוד קשות. אולי זה הגיל, אני לא יודעת. עודף אינפורמציה. אז קודם כל תודה רבה, כי זה תמיד טוב שיהיה זיכרון מתוק מאנשים. עכשיו חזר אליי זיכרון באמת השיחה עם העבודות הראשונות שלך. יש לנו הרבה דברים משותפים באמת, אז לאט לאט אנחנו נחשוף אותם. האמת, לקח לי הרבה זמן לענות לדור, כי אני בעצם אף פעם לא הייתי בתפקיד של ה... בעצם... אני בדרך כלל בתפקיד של דור, אז זה די... אז בסופו של דבר החלטתי שזה דווקא רעיון טוב, כי זה חלק מהמקצוע, להתמודד עם מצבים שלא רגילים אליהם. מה שבעצם אני רוצה לעשות עם דור זה לנהל שיחה מאוד קולחת, פשוט לנסות להבין איך דור עובד. מאוד מסקרן אותי התהליך שדור עובר כאומן, שכרוך בזה גם באמת עבודה. אני רואה את דור כאיש עם הרבה כובעים, יש לו הכובע של הדוקטור, דוקטור דור גז שחקר וכתב ספר, הצלם, עכשיו ראש המחלקה לצילום. זה תמיד באמת מדהים אותי היכולת שלו לעבור ככה בין כל מיני תפקידים, וגם כעוצר עבדת. זה, כי אני אומנית, אני פשוט עושה סרטים, וזה ככה, זה הדרך שלי בכל השנים. מאוד מאוד פשוט מסקרן אותי התהליך שדור התחיל באיזשהו שלב לעבוד עם הביוגרפיה, ואיך הוא מגיע בעצם לפרויקט שמוצג פה. מה התהליכים שאת עובר? בשיחה אני לא יודעת אם קראתם את הרעיון שדור עושה עם כמל, מאוד, מאוד עניין אותי דווקא המשפט האחרון, הוא היה אדם חולה מאוד. ואני... מי זה האדם הזה? זאת אומרת, ואיך התחברת לחולי? טוב, שאלת הרבה שאלות ברצף, אני מקווה שאני אזכור את כולן.
אני רק אומר ש... אני אתחיל מהפרקטיקה, שזה איפה שהתחלתי איתו, שאני חושב שהכובעים השונים האלה בסופו של דבר הם על אותה דרך. כלומר, אני רואה איך, לדוגמה, הארכיון הפלסטיני נוצרי שיסדתי ב-2009, או איך העבודה כאן עם אוסף של תצלומים, ובכלל בכל פרויקטים עד שעשיתי, המתודות של חוקר כביכול, לא כביכול, המתודות של חוקר, משמשות אותי לתוך המחקר שלי כאומן, ואז זה מתרגם את עצמו בצורה חזותית. משהו שחוקר למשל, לדוגמה, לא יעשה, הוא באמת יפרסם ספר, אבל לאו דווקא ייצור מזה עבודה. אז אני רואה איך כל הדברים האלה בסופו של דבר כן מתנקזים לאותו מקום, אני רואה אותם משפיעים אחד על השני. כמו שהשיחה הזאת שהיא לכאורה לא חלק מהתערוכה, שהיא לא מוצגת, היא בהחלט תורמת לה, ואני רואה אותה כחלק מהצבא, למרות שזה טקסט שהוא כתוב, זה על A3, זה לא בתוך איזשהו פורמט שהוא בהכרח פורמט הצוגה. השאלה השנייה הייתה ביוגרפיה נראה לי, נכון? לא, זאת אומרת, התהליך ש... ההתפתחות שלך, ההתפתחות, איך אתה... מה מניע אותך? מה מעניין אותי? מה מניע אותך? מה מניע אותך? שאלה גדולה מאוד, שאלה מאוד מאוד גדולה. יש לי סוג של תשובה, רגע, תני לי לנסות. מה מניע אותי? אני חושב שהניסיון לפרק נרטיב. כלומר, אני חושב שאנחנו נמצאים בתוך מציאות, לא רק בישראל, בכלל, שבה מנסים כל הזמן לכפות עלינו סוגים מסוימים של נרטיבים, של תרבותיים, לאומיים, דתיים וכו' וכו'. ואולי מהמקום הביוגרפי, אני לא אעשה את זה עכשיו איזה פסיכואנליזה, אבל אולי מהמקום הביוגרפי, אני מוצא את עצמי שמתי שאני נתקל בנרטיב מסוים, האינסטינקט שלי, ואני חושב שאולי בזה אנחנו יש לנו מן המשותף, זה לנסות ולפרק אותו. ולפרק אותו לא דרך של התנגדות, שזו נראה לי הדרך המאוד בסיסית וראשונית, אלא ניסיון לפרק אותו דרך בנייה של נרטיבים נוספים, שלאו דווקא מתיישבים איתו. זה היה ברור? אני טועה עם עצמי. אז אני לא יודע, בטח רוב האנשים לא רואו את הצייר, את העבודה הראשונה, לא עובד. העבודה הראשונה, הצייר, בפרק הראשון, בחמשת הפרקים, אני חושבת שכדאי להראות אולי קטע קצר מהעבודה, אם כדי שנוכל... אולי נסביר קצת על הפרויקט בכללי ואז נראה קטע קצר? אז קדימה. רק אני אומר שהפרויקט הוא באמת מורכב מחמישה חלקים, אולי יש להם כותרת גג, שזה אדם החולה של אירופה, שזה כינוי שהצאר ניקולאי הראשון נתן לאימפריה העות'מאנית בסוף המאה ה-19, הוא התייחס לאימפריה העות'מאנית כאדם החולה של אירופה, כמשהו שמתפורר, לא רק מבחינה צבאית וכלכלית, אלא גם כמובן גם מבחינה תרבותית. ומה שהפרויקט מנסה לעשות זה לקחת חמישה חיילים, שהם אנשים יצירתיים, צייר, אדריכל, משורר, מוזיקאי וכותב, שבעקבות המלחמה, או בעקבות הגיוס שלהם, כי צבא הוא מנדטורי במזרח התיכון, גיוס, הם פוסקים מליצור. זאת אומרת, התערוכה כולה מתעסקת באיזשהו פוטנציאל שלא באמת מומש, אף אחד מהם לא הפך להיות באמת צייר, או אדריכל, או משורר, והכל נשאר, אפשר לומר, במגירה. אז הצייר שזה החלק הראשון, שהוא מוצג בלונדון, הוא ישראלי, שנולד בתוניס, ונלחם במלחמת יום כיפור ב-1973, ובעקבות המלחמה הוא סובל משל שוק, מפוסט טראומה, ופשוט מפסיק לצייר בתקופה של כמעט 20 שנה. אז נראה קטע של כמה דקות. שבעה שבועות לא יצאנו הביתה. זה היה ברפיח. וכל כך התגעגעתי הביתה שביקשתי מאמא שלי שתכתוב מכתב שאבא שלי מקיא דם. האמת שהוא היה מאוד חולה, אבל רציתי שהיא תגזים. ושחררו אותי לכמה שעות. אני לא יודע איך החזקתי מעמד שם בכלל. אני לא מאמין שעשיתי את זה.
בטנק יש, אז היה 0.5, והוא יושב על קנה. גם סטלון לא יכול להרים 0.5. זה מקלע כבד מאוד. זאת אומרת, אי אפשר להחזיק אותו ביד. ונסענו עם טנקים לא מזוודים, אין ציוד בתוך הטנק. היו מקלעים, אבל לא הייתה קנה כדי להחזיק מקלע על הטנק. אז כשירדו עלינו המיגים, אז זה קוראים לנו בקשר מיגים מיגים, אז היה תפקיד שלנו לראות, כאילו המקלען היה צריך לראות. אבל איך הוא יראה? אי אפשר לראות, אז לא עשינו כלום. זה היה מלחמת יום כיפור. אז לא עשינו כלום, חיכינו שעד שהכניסו לנו את הטיל. ואכלנו אותה. הוא פצע את כל הצוות, ואני חילצתי אותם. חילצתי אותם לשטח, את כולם. אחד בלי נעליים, הוא בא, הביאו מחול, משדה תעופה לוד, זה המפקד, מפקד הטנק. הוא בא עם נעלי המגפר, אם אתה יודע מה זה. יגואר. נעליים כאלה שטוחות. מרוב בלגן בטנק נפלה לו נעל. הוצאתי אותו מהטנק, חילצתי אותו, היה בלי נעל. בשטח הסורי, ואין אף אחד. זה הצבא המפואר? זה הצבא הכי חזק בעולם? איזה צבא? זה ברדק. לא צבא. אני ברוב שהייתי כל כך טעם, ברוב תמימותי, מה אתה חושב? פוגעים בך, מיד יורד הליקופטר מסוק, ומחלץ אותך. שלושה פצועים באדמה, מצאתי איזה חושה שמה, נכנסתי אותם פנימה, חבשתי אותם, ואני מחכה. וצריך להרגיע אותם, כולם בוכים, שלושתם בוכים. ואני הכי פחדן, ואני אומר להם, תרגעו, עכשיו יבואו לחלץ אותנו. איזה תרגעו, איזה זה. אין שום כוח, אין שם אף אחד. באמצע סוריה שם. תספר קצת מה היה בתערוכה. אתה עשית סרט שמבוסס על הרבה, על אוסף של חומרים, שלמים שייכים החומרים האלה, הוא גם צייר, אז אתה מראה את הציורים שלו, אז אולי טיפה תרחיב על מה קורה, מה... אוקיי, אני לא מראה את הציורים שלו, אני מראה... אוקיי. את הסטנוגרמות של הציורים שלו, אני מראה כאילו ייצוג שלהם. ויש כמובן גם, יש ויטרינות, היו ויטרינות בתוך התערוכה, שאת יכולה לראות גם חומרים ואובייקטים אישיים שלו, שאני מאמין שהן מספרות, כל אחת מהן מספרת סיפור בפני עצמה, שקשור, כל ויטרינה, שקשור לעבודה. אבל תמיד נראה לי, גם בתערוכה הזאת, אם אתם באמת עוברים את שתי הקומות, אז יש את עבודת הוידאו, ולמעלה יש עבודות ש... יש את העבודות של הצילום שבעצם מוסיפות איזושהי קריאה נוספת לעבודת הווידאו. זה לא שזה לא עומד בפני עצמו כעבודה, אבל אני תמיד מתייחס את הארוחה כמו איזה חיה אחת, חיה שנושמת עם כמה פתחים, ויש כמה דרכים לקרוא לתוך העבודה עצמה. כלומר, אני רוצה לחשוב שגם הנרטיבים שאני מציע, בדרך כלל הם נרטיבים מאוד פתוחים ולא סגורים, שמשאירים הרבה מאוד פערים. זה נכון גם ב-40 יום, זה נכון גם בפרויקט של הצייר בלונדון, וזה בטח נכון בנוגע לאדריכל, שכל כך הרבה שאלות נותרות פתוחות. אז מקבלים קצת אינפורמציה מהאוסף של הצילומים שלו, על הזהות שלו, ומקבלים קצת אינפורמציה מהסרט ומהרישומים ומהשיחה, אבל... זה תמיד נראה לי שיש איזשהו ניסיון של הרבה מאוד יוצרים לתת איזה משהו שהוא נורא שלם ונורא הרמוני, וגם שם אני אולי לא ממש מתיישב עם זה. זאת אומרת, אתה רוצה שאנשים יתחילו לבנות נרטיבים? אני חושב שזה קורה באופן טבעי. אני חושב שמישהו שצופה בתערוכה בונה את הנרטיב, בונה איזשהו נרטיב בעצמו. כלומר, זה לא שאני נוטל אחריות לחלוטין ואומר, אין נרטיב, יש נרטיב, אני מדגיש דברים, אני בונה את הסרט. אבל אני חושב שיש גם מספיק מקום לאנשים להתקשר ברמה האישית וליצור נרטיבים נוספים מתוך נקודת המבט שלהם. זה גם כמובן קשור בהשלכות שהם עושים ביחס לעבודות. למשל הטקסט שמלווה את העבודה, את עבודת הוידאו, על מה הוא מבוסס? איזה טקסט? הטקסט של מבוסס השיחות שבעצם עשיתי עם קמל, עם האדריכל. כשאנחנו מדברים על עבודה שמוצגת פה. פה למטה. עשינו קפיצה, כן?
אז העבודה שנמצאת כאן היא באמת מוססת הרבה מאוד שיחות. זה ארוך, כמו ש... את יודעת, כמו שעבודת אומנות, כמו שסרט עושה, אבל זה מוסס על שיחה אמיתית איתו. אוקיי, עכשיו בוא... אולי נסביר על הפסל, אבל בהקשר הזה. לא, אני... בוא נתן טיפה רקע, למשל, לבחירות שלך, לעבור לטורקיה, אתה יוצא בעצם מפה, ואתה בוחר את ההיסטוריה של ה... כן? אתה עובר לטורקיה, אתה משנה מקום, כביכול, פעם ראשונה, בעצם? את יודעת, אני יוצא מהגבולות של כאן, אבל עכשיו אתה תנסי להגדיר בשבילי מה זה כאן, אז זה יעזור אולי להבין מאיזה גבולות אנחנו יוצאים, כי אני לא יודע להגדיר את זה, אבל... בגבולות של ה-Nation State, בגבולות של מדינת הלאום... שגם על... אוקיי. אבל כן. לא, כמובן, בוא... כן. זה חלק מהפרויקט שלך, ברור. אז בוא... עשיתי את העבודה כמובן על טוניס, את אותיות תלויות. אז הייתי אומר, זו הפעם השנייה שאני יוצא, והפרויקט כולו, יש לו ארבעה חלקים שהם בעצם לא קשורים לגבולות של כאן, מה שכאן לא יהיה, אבל אני מאמין שכאן יש הרבה מאוד... בוודאי. כן. הרבה מאוד מה? אמרתי בוודאי. בוודאי, אוקיי, אוקיי. אוקיי. אז תמשיך, לא? זאת אומרת, אתה לעבור לי... אתה מתחיל תחקיר. תחקיר, מחקר. את עדיין רוצה לדעת על התהליך. כן, כן. אותי זה, אני בטוחה שזה מעניין הרבה אנשים, התהליך שאתה... אז הייתי אומר שהוא, למשל, במחקר רגיל, לא של אומן, אז באמת יש את ההשערות, ואז אתה הולך ואתה בודק, ויש מקורות, ושאני עובד כאמן, מצד אחד אני משתמש במתודות, בכלים, אבל מצד שני, אני לא יודע לקראת מה אני הולך. כלומר, זה הרבה פחות מובנה, והרבה פחות, אין לי אף פעם תסריט. אני מגיע לחדר עריכה, אחרי שצילמתי, אחרי שעבדתי... אני מדברת דווקא על השלב האתר. אני יודע, אני יודע, אבל אני אעשה את זה ברוורס. ואני תוך כדי בונה את העבודה. אבל גם כאן, במקרה של האדריכל, במקרה הוזמנתי לביאנלה באיסטנבול לפני 4 שנים, והתחלתי לעבוד סביב העניין הזה של האדם החולד של אירופה, סביב הביטוי הזה, לחשוב מה הביטוי הזה אומר, איך הוא מתרגם את עצמו למטאפורה שהיא ממש חזותית. ותוך כדי עבודה שם עם היסטוריונים, עם אדריכלים שהכרתי, זה התפתח וככה הגעתי בעצם לקמל. היה בזה משהו שהוא היה מאוד לא בנוי ולא מתוכנן. ומאז כל פעם, עד שהפרויקט התממש, הייתי נוסע וחוזר לטורקיה. לעבוד איתו, זאת עבודה כזאת בהמשכים. ונראה לי שעד השנה האחרונה, וסרג'ו יכול להעיד על זה, עד השנה האחרונה לא היה לי ברור לחלוטין באיזה פורמט התערוכה תתגבש. כלומר, האם יהיה מדובר בהצבה של וידאו, האם יהיה מדובר בצילום. כלומר, זה ממש מתגבש בשלבים האחרונים והופך למשהו שהוא ממש חזותי. אבל אתה בוחר, זאת אומרת, הסיפור של ההיסטוריה כמובן, חזרה להיסטוריה, חזרה לתמונות היסטוריות, לחומרים שאתה מוצא. כל תמונה היא היסטוריה. זאת אומרת, אתה מוצא את החומרים ואתה מתחיל לדמיין איזושהי אמת, כן? סוג של שאתה רוצה איזשהו נרטיב חדש שאתה רוצה... יש פה תהליך מאוד, כמתודה זה מאוד מוגדר. כאילו, כן, כמו שאמרתי, המתודות הן אותן, הן מתודות שחוזרות על עצמם. ואז הכרת את כמל ואתה מתחיל בעצם... ואני מתחיל לחשוב. אני מתחיל לחשוב, לפעמים איתו, לפעמים מי שאני עובד איתו, כי אני תמיד עובד עם מישהו מסוים, הסרטים שכמעט כולם מבוססים על דמות אחת. ואני מתחיל לעבוד וקורה שם משהו במפגש הזה. קורה משהו שהוא גם מאוד אינטימי, אפשר להרגיש גם את האינטימיות מתוך השיחה, מתוך העבודה איתו, מתוך החומרים שהוא נותן. כלומר, יש איזשהו תהליך שנבנה, ובאמת לקח 4 שנים עד שזה הגשים את עצמו. שעבדתי עם המשפחה, אז כמובן, זה 20 ומשהו שנה של היכרות, או 30 ומשהו שנה של היכרות. אז כלומר, תמיד יש איזשהו יחס שהוא אינטימי, שעולה גם מתוך העבודות. ואני חושב ש... אני חושב שבמקום הזה זה גם קו שהייתי יכול למתוח בכל העבודות, שיש איזשהו קשר אינטימי בין היוצר לנושא של הסרט, לנושא של העבודה. בהחלט, אני ממליצה לקרוא את הרעיון, זה נתן לי עוד איזו פרספקטיבה. אתה רוצה שניתן להם לשאול שאלות? לא, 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 שנייה, לא, שנייה, אנחנו דור השאלות. אוקיי. כולם ראו את העבודה? שלמטה? אותי דווקא מאוד, העבודה הזאת היא...
היא סקרנה דווקא במקומות הלא ברורים, זאת אומרת, במקום של ה... איפה לא היה לך ברור? לא שלא היה ברור, זאת אומרת, הכל, זאת אומרת, היא קצת מבלבלת את העבודה הזאת, זה לא מפעם ראשונה רואים אותו, נכון. זאת אומרת, יש פה גם כמל, כמובן. כן, גם בצייר יש בלבול, לא יודע אם ראיתם בקטע הזה שיש ציור של די גז מ-74, אני לא נולדתי ב-74, כלומר, גם לצייר ולי יש אותו שם משפחה, יש שם איזשהו בלבול בין היוצר לבין החייל. במקרה הזה יש כמובן בלבול בין כמל אטאטורק לכמל האדריכל, שבעצם כמל אטאטורק גם היה האדריכל האמיתי של טורקיה. כלומר, יש איזשהו משחק בזהויות כל הזמן, גם של מי, על מי, על מי בעצם הסיפור הזה. מי בעצם אותו אדריכל? כי אפשר להסתכל על כל העבודה מתוך מחשבה שהעבודה הזאת עוסקת באדריכל ששמו כמל אטאטורק, שזה האדריכל של טורקיה. ואפשר לקרוא את זה בלבל אחר לגמרי, שמדובר באמת באינדיבידואל. זה כל הזמן קופץ בין הדברים. טוב, כן, יש קפיצה ברורה בין הפרט, בין הפרט לבין הקולקטיב, כל הסיפור ה... זאת אומרת, בעצם אטאטורק גומר לו את הקריירה. גומר לגדול, לכמל. כן. בגדול. הוא לא מממש את... והסרט נגמר באמת במוות הסימבולי של אטאטורק. כן, הוא לא מממש... יש פה, זה מעניין, אין פה סוג של תסכול של היוצרים, רגע, זאת אומרת, אתה לא מראה את המקום הזה של... אני חושב שהתסכול נשאר אצלנו, אבל הוא לא מדבר כמישהו, כאדם מתוסכל, שהוא מתייחס לזה, הוא מתייחס לזה באופן נוסטלגי, שהוא מתוק כמעט, אבל זה גם קשור לקשרים שלו, לא כדי לסבך את זה עוד יותר, אבל קשור לקשרים שלו עם אחמד. שמה הקשרים? חברות אמיצה. תרחיב. נראה לי שהקהל הבין מה זה הרחבה. כלומר, יש, אני אגיד ככה, יש יחס של הטורקים לאטאטורק שהוא כמעט אירוטי בהרצה אליו. גם בגלל שהוא מסמל בהרבה דברים את האחר, הוא היה בלונדיני עם עיניים כחולות, זה משהו שתמיד הטורקים מדברים עליו, קצת בטורקיה, כמה, זה עניין חשוב, החזות שלו, של איך שהוא נראה, כמה שהוא היה נאה באמת. ואם הולכים היום בטורקיה, כל כך הרבה שנים אחרי מותו, הוא נפטר ב-38, עדיין רואים את הפסלים שלו וציורים שלו ופוסטרים שלו בכל מקום. זה ממש ההרצאה כמעט אירוטית. ואותו מתח, באותו מובן, נמצא גם בין אחמד לכמל, ובין אחמד וכמל לאט הטורק עצמו, יותר נכון לייצוגים שלו. הם מדברים על החייל הטורקי, על הפסלים, על הברזל, על איך הוא אוחזים ברגליים של החייל האמיץ. זה הכל ציטוטים מתוך מה שהוא כותב על התצלום עצמו. זאת אומרת, זה די ברור שיש פה נוכחות של אירוטיקה גם בעבודה. זאת אומרת, אתה בוחר גם להגדיל סקנוגרמות, הם מאוד, אתה בוחר... והוא בוחר לאסוף תצלומים של חיילים, של לא רק חיילים, של גברים במדים, שזה גם משהו מאוד מאוד ספציפי. איפה הנשים בסיפור? יש שתי נשים במגירות. אחת מחופשת. נגיד בארון. יש שתי מגירות עם ציומים של נשים, אבל הן מחופשות. כי החיילים היו, הם חיילים אמיתיים, שוטרים אמיתיים, אבל הנשים הן דווקא בסטודיו מחופשות זה אפילו לא חיילות, הן כאילו עם נשק, עם משהו שהוא מאולתר לחלוטין, פורימי. הוא לא התחתן באמת, כמל. כמל... שניהם. שניהם לא התחתן. אז לאן אתה ממשיך בעצם מפה? אתה גמרת... לארמניה. החלק השלישי הוא בארמניה, הוא המשורר. אני נוסע באוגוסט. אני עובד שם עם ה-ICA בארמניה, בעיר איוון. המשורר? המשורר. מצאת אותו? מצאתי אותו. אוקיי. זה יהיה בעיקר עבודה של סאונד, האמת. אוקיי. בלבלתי אותך עם ארמניה? לא, ממש לא. אוקיי. זה פשוט נראה לי טבעי לעבור מטורקיה לארמניה. אני לא שומע. בואי נחכה ונראה. אני עוד משאיר את זה בינתיים, עד שאני אסיים את הפרויקט, אני משאיר את זה בינתיים רק בכותרות. אבל כמובן בגלל הקשרים ובגלל היחסים בין טורקיה ל... כל הסופיה. כן, של כולם, ברור, לחלוטין.
זה גם התחיל, אני יכול לספר, זה התחיל העבודה, אני לא רוצה להרחיב את זה יותר מדי, כי אני בסוף תמיד משנה את הכל, כלומר, מה אני כן מראה ומה אני לא, אבל זה התחיל דרך דווקא הקהילה הארמנית ברובע הארמני בירושלים, שהם, רוב הקהילה שהם באמת, הם הגיעו לירושלים בגלל השואה הארמנית, בגלל הג'נוסייד הארמני, יש שם גם קרובי משפחה, וזה בעצם, לא אגיד שגדלתי בקהילה הזאת, אבל הייתי אורח קבע בקהילה, וככה זה התחיל הקשר עד שהוא התגלגל לארמניה עצמה. אבל זה כל מה שאני יכול לספר כרגע. אתה קצת דומה לטאטוק. עכשיו שאני מסתכלת עליך. כן. אוקיי. עכשיו, העיניים הכחולות, לא יודע, פתאום אני מזהה משהו חדש אצלך. אבל זה באמת שאלה, בנוגע בכלל לכל הדמויות. שאלה בכלל לכל אומן. איפה עובר הקו הזה שבין מי שאתה לאומנות עצמה? אז בוא, אני אשמח קצת אם תדבר על הסיפור באמת היותר הומואירוטי. אני לא אמרתי הומואירוטי. אני אומרת. זאת אומרת, זה כל כך מתבקש מתבקש מכל העבודות. יש שם תמיד את האלמנט הזה, אולי פחות עם העבודה הראשונה, אבל פה חד משמעי. זאת אומרת, זה לא, אף פעם לא זה מרחף כל הזמן. אני משאיר את זה מרחף. אני חייב לענות את הכל? לא, ממש. אוקיי. לא, זה... אבל זה גם שמושך מאוד. זה חלק מה... אני חושב שזו תערוכה, אני אגיד ככה, שהתערוכה הזאת, אני חושב שהיא מאוד חושית במובן ה... כן. עם זה אני מסכים. תודה. הפסל שיצרת, מנקודת המבט מלמעלה, אתה יכול לספר עליו קצת? כן, זה באמת הייתה חשיבה איך לעבוד עם החלל, שיש שתי זוויות להסתכל על העבודה. זה בעצם דגם של חוות היער של אטאטורק, הוא מדבר על זה קצת בסרט, אבל אולי לא כולם עושים את הקישור החזותי. זו בעצם חווה שהוקמה עבור הטורקים ב-1925, כחווה לימודית, חקלאית, כי את הטורק רצה שהם יגיעו ויעברו בעצם מחקלאות עותמנית לחקלאות מודרנית, מקווה ישראל, בוא נאמר, כמו של הטורקים, ממש בית ספר חקלאי, ובתערוכה יש ממש השטחה של זה, וכשמסתכלים על זה באמת זה נראה מודל מאוד אירופאי, שכמובן את הטורק עשה את המהפכה החילונית שנשענה על התנועות הלאומיות האירופאיות, וזה הופך להיות כמו איזשהו סמל כזה מרוכז של המודרניזם הטורקי. כלומר, טורקי יזהה את המבנה הזה באופן מיידי כחוות היער. זה עד כדי כך מוטבע בתוך הזיכרון הקולקטיבי. וזה עשוי מברזל, שזה כמובן החומר המודרני, בסיסי, והוא מאוד מנוגד לעדינות הזאת של הרישום, שהוא רישום מאוד לא אדריכלי. הוא רישום מאוד, גם חושני הייתי אומר, מאוד לא מתחייב, עם קווים עדינים שנבנה לאט. בניגוד לרישום אדריכלי שהוא בדרך כלל מאוד גס ומאוד חותך. אז יש שם את העניין הזה שגם בין העותמני, אם תרצי, בין העותמני למודרני, בין העותמני לטורקי, שזה בעצם זה היה המפעל האדריכלי הרציני ביותר של אטאטורק. כלומר, חוץ מזה שהוא שינה להם את האלפאבית והעביר אותם מאלפאבית ערבי לאלפאבית לטיני. הוא נתן זכות הצבעה לנשים, נראה לי, לפני אמריקאים אפילו. הוא הפריד בין דת למדינה. הוא עושה שם הרבה מאוד רפורמות. וזה היה חלק מזה, השינוי של הכלכלה. הייתה לו טייסת. הייתה לו טייסת, נכון. הוא דמות מעניינת בסופו של דבר. כלומר, הוא דמות... הוא שונה קצת, נראה לי, טוב, לא ניכנס יותר מדי השבועות היסטוריות, אבל... כלומר, דבר. הוא כמעט, בוא נאמר שבזווית ראייה שאנחנו נמצאים ושאנחנו מסתכלים אחורה ואנחנו מנסים להבין את החומרים האלה, זה די מדהים, כי אנחנו לא יכולים לחשוב על הרבה דמויות בהיסטוריה האנושית ש-80 שנה לאחר מותם כמעט לא ביקרו אותם. כלומר, עכשיו יש איזושהי ביקורת עם ארדואן על אטאטורק, אבל ההרצאה ממשיכה באופן אבסולוטי, שנים לאחר מותו. הוא עדיין הסמל של טורקיה, הוא עדיין הדמות הדומיננטית מבחינתם בדבר הזה שנקרא זיכרון קולקטיבי. התודעה הקולקטיבית, סליחה, הייתי אומר. אנחנו מדברים על זה, זה לא נכון לגבי הפעולות
תראה, מדובר, טורקים זה 70 מיליון, יש כאן הכללה, הכללה כמובן, כל אמירה שנגיד תהיה בה איזושהי מידה של הכללה. אני אגיד יותר מזה, שעכשיו יש ביקורת תרבותית עליו, כי מתחילים לדבר על זה שבמעבר בין השפות איבדו הרבה מאוד ביטויים טורקים מקוריים. כמובן, יש ביקורת, אבל לא כמו שמבקרים הרבה מאוד שליטים, הוא היה שליט טוטליטרי בסופו של דבר, אחרים. אפשר בקלות להשפוט אותו להרבה מנהיגים מאוד מאוד חזקים שמנסים לעשות איזשהו קאט, להעמיד, כאילו, זאת אומרת, לייצר שהוא סדר חדש, לחתוך. אבל מידת ההצלחה היא באמת פנומנלית שם, במקרה שלו. מה? אני לא שומעת. היא אמרה שרוב המהפכות בעולם, מהפכות דתיות ולא חילוניות, זה מה שאמרת? כן. וטורקיה עוברת גם סוג של מהפכה דתית עכשיו. נכון. ומחזירים עכשיו את הכתב הערבי גם לבתי הספר. יש שם איזושהי מהפכה. זה סיפור מאוד מעניין. שיהיה לנו השלוחת, הפעם השנה שיצאת מכאן, ותיקנת כי כבר יצאת מתוניס, ואז אתה אומר, תלוי מה את מגדירה, מה זה כאן. זה באמת מעניין אותי לשמוע ממך, דור. איך אתה, מה זאת אומרת שאתה אומרת? איך אתה מסתכל על זה, ואיך אתה כן מתייחס? האמת שיעל אמרה על זה ודאי, אז בוא נפנה את זה ליעל. לא. איך אפשר לעשות? איך אפשר... לא, אבל אתה אומר מה זה כאן, כי אתה כן חוזר, כאילו, אתה מסתכל גם על טורקי, כי מקום, כמובן, לא נשכח את השלטון עצמו, אני שייך בכל השנים האלה, אז יש איזשהו התייחסות שבעיניים מאוד מעניינת לשמוע באמת את הפרספקטיבה שלך. אתה לא חייב, הנה, אתה גם עוד שאלה שאתה. לא, אני פשוט חושב שהתשובה לזה דורשת באמת לשבת שלוש שעות ולחשוב את זה כאילו ברצינות ולענות גם, כדי לענות את זה בצורה אחראית. אבל יש לי תחושה שכולנו, שאני אומר מה זה כאן, מבינים את זה ברמה האינסטינקטיבית של מה זה כאן, מתייחס לא רק לעניין של הגבולות המשתנים וכו' וכו', אלא גם ביחס לקהילות, למעמד אזרחי, דתי, לאומי וכו' וכו'. שמתקשר גם למי שאני, אבל לא רק אליי, מתקשר לכל מי שיושב כאן בקהל. אז זו התשובה הכי קצרה ותחוסה שאני יכול לתת ביחס למה זה כאן. יעל, את רוצה לענות לזה? אני רק יודעת שזה דיון שדנים בו כל הזמן. לא, אתה ממש גם טורקי חלק מהמרח, זה מה שאני רוצה להבין, נכון? יש משהו שכאילו עליך גם טורקי, וזה נעשה לחסוי, שאתה מחכה לחמאס. מה? אני אגיד משהו ביחס לכאן דווקא, שאני חושב שאין דוגמה למדינה ש... אני חושב שאין הרבה דוגמאות למדינה ש... או לקהילה, לא יודע איך תרצי להגדיר את זה, אפילו כאן יש לי בעיות, אבל שנאבקת על הזהות שלה, שמנסה להבין את הזהות שלה יותר מישראל, ולכן זה הופך את זה למקום מרתק מהבחינה הזאת. יש איזה השלכות שהן קשות, אבל ברמה התיאורטית של לנסות להסתכל על זה כדיון, זה המקום המעניין ביותר מבחינתי לדון בשאלות האלה, כי זה באמת מקום שנאבק בזה. אין איזושהי הבנה באמת עמוקה ונרטיבית של זהות כאן. היא מאוד מפוצלת, מאוד מורכבת, מאוד משתנה. זה נכון לגבי כל מקום בעולם, אבל איכשהו כאן כמובן זה בטונים שהם הרבה יותר גבוהים, ונראה לי שגם כולם מעורבים בתוך הדיון הזה. זיהית כשהיית בטורקיה למשל, זיהית דברים מבחינת השיח, מבחינת ה... כן, אבל זה כמובן בחיים לא יהיה ברמת ההבנה שלי של המקום שגדלתי בו, את המקום שאני חי בו. אבל יש דברים הרבה יותר אוניברסליים שקורים ו... הייתי אומר שבמסגרת הפרויקט הזה אני יכול לראות איך הרעיון של המודרניזם ושל בנייה של לאומיות הוא רעיון ששכפל את עצמו בדרכים דומות ועם זאת שונות לחלוטין בין הרבה מאוד מדינות במזרח התיכון. ולהשקפתי, ואני עוד חושב שאני אומר את זה, הייתה איזושהי התפכחות עם האביב הערבי, עם המהפכות האחרונות. מאותו רעיון בצורה מלאה, איזושהי דחייה שלו. אבל אני לא עוסק בזה בפרויקט באופן ישיר, אני פשוט מרחיב בהמשך השיחה של יעל, לאיפה הראש שלי עכשיו, איפה הוא נמצא. כלומר, איך באמת נבנתה הלאומיות כאן במזרח התיכון, מי בנה אותה ולמה היום הרעיונות האלה מתפוררים כמעט בכל מקום. וגם ישראל, אני חושב שישראל סוף סוף הפכה להיות מדינה, במיוחד עם הבחירות האחרונות, מדינה מזרח תיכונית. מזל טוב.
זה מה שאני חושב, כן. לא יודעת אם זה טוב להיות בניין סרטיקונית. אני לא אמרתי את זה כמחמאה. אני חושב שאנחנו בדרך להיות מדיני המזרח תיכונית אמיתית ולהשתלב. מה, מה? אנחנו מוקפים? מוקפים? כן, כן. ברור, ברור. אבל במובן של הבנה של מהי דמוקרטיה, לא ניכנס עכשיו בתוך הדיון הזה, או מהי, איך... כל השאלות, נו, זה די ברור. אני לא רוצה להפוך את זה לדיון פוליטי, אבל... בין? מלחמה לאומנות ולהסקה, להסקה של ביטוי. הייתי אומר שאני מדבר על פוטנציאל שנגדע גם בהקשר של האומנים שאני עוסק איתם, אבל גם בהקשר של הרעיונות שהם מייצגים ביחס למדינות שלהם. וזה מתקשר באמת להתחלה של מה שעכשיו אמרתי, בנוגע להתפקחות הזאת מאותה לאומיות או מאותו רעיון של חילון ומודרניזציה וכו' שמשותף להרבה מדינות. הוא נפטר לפני שנה, אבל הוא היה car dealer, סוחר מכוניות. את העבודה, את הוידאו הסופי הוא לא ראה, אבל התצלומים שעליהם הוידאו מבוססים כמובן התצלומים שהוא צילם. אבל לא. לא, זו... הפרמיירה. מה זה הפרמיירה? זה איך סרג'ו אמר, שעה לפני הפתיחה העבודה הגיעה. זה היה ברמה הזו. אתה חושב שזה יכול להיות להתקבל בטורקיה? אני חושב ש... כן, יעל מהנהנת. יש לו ניסיון טוב עם טורקיה, עם השדה התרבותי. היא עשתה שם את אחת הביאנלות. אני חושב שכן. קודם כל, באופן מעניין, כשאני נוסע לארמניה עכשיו לעשות את המחקר על החלק השלישי, אז ה-ICA בארמניה רוצים להציג את האדריכל אצלהם. אז זו התחנה הבאה של העבודות של התערוכה הזו. זה אומר גם שאני, זאת אומרת שאם הארמנים אוהבים, אז הטורקים לא יעבור. אולי אסור לזה. אז נחכה ונראה. אבל יכול להיות שזה יגיע לטורקיה, לאיסטנבול, אנקרה, לא יודע. יש לכם שאלות? יש עוד שאלות? אני לא, מבחינת מדיומים את מכוונת, אם אני מעדיף צילום. אני חושב שאני תמיד, אני לא יודע, כי אני לא חושב בצורה מדיומלית על חומרים, אבל על תערוכות, אבל אני כן אומר שאני חושב, תמיד אני בטוח שהעבודה האחרונה שהיא עבודה טובה ביותר. אני תמיד אוהב אותה הכי הרבה, ומספיק אם, אפילו אם עברו חודשיים מהעבודה הקודמת, אני כבר לא יכול להסתכל עליה, אבל אני לא רוצה לראות אותה, ואני תמיד חושב קדימה. ועכשיו שאני עובד על המשורר, בדיוק אמרתי ליעל לפני שנכנסנו, שאני ממש צריך להתחבר חזרה לאדריכל, כי אני כבר במשורר, אני כבר עמוק שם בתוך העשייה של השלב הבא. אני חושב שזו תכונה טובה מהבחינה הזאת. אבל גם שיחות מהסוג הזה גורמות לך לאיזשהו מבט רפלקסיבי על עבודות ולחשוב אותם עוד פעם ולגלות אותם עוד פעם. וגם שיחות עם אומנים גם שלא בפורמט ציבורי. אומרים יותר. עוד ש... כן, עדנה. שאלה גיאוגרפית. מה הגיוס או ההתנדבות שלך לצבא עשה לכיוון היצירתי שלך? אני מוכן לענות את זה אם יעל תענה על זה גם. אני שולחתי את השאלה לשניכם. תודה. עכשיו זה לא ממני. השאלה, מה ההתגייסות שלי לצבא תרמה לעבודה? זהו, מי סוחר? אבל אני כאן יכול להגיד לך משהו שהוא אבסורדי. שאני בצבא הציבו אותי בשנה האחרונה במוזיאון ישראל. עכשיו, זה ישמע לכם נורא מוזר, כי אין שם אף אחד היום, אבל אני הייתי אחראי מטעם מוזיאון ישראל לכתוב מערכי הדרכה, הסברה על תערוכות במוזיאון. עכשיו, אני ארחיק עוד יותר, יש לי שני ערכים עורכי דין, וגם אני הייתי מורות עורך דין, ובגלל הצבא, ובגלל ששמו אותי במוזיאון ישראל, פתאום התחלתי לחשוב על הכיוון של אומנות, שלא חשבתי על זה בכלל. אז כן, הנה, היא הצליחה לדלות משהו שבחיים לא אמרתי בכל רב. אז... כן.
השירות שלי היה אבל מאוד אזרחי מהבחינה הזאת, כן? ברור. כן. יעל? שאלו אותך פעם את השאלה הזאת? לא, נכון? דווקא לא. לא, בגלל שאנחנו מקבלים את זה ב-DNA שכאילו צבא זה חלק מהאזרחות כאן, אז מחיים אזרחים. האמת, עבודת הוידאו הראשונה שלי, אחרי שהחלטתי שאני... אני עשיתי הפסקה, אני לא עשיתי הרבה שנים אמנות אחרי בצלאל. ואחרי זה חזרתי, והסיבה היחידה שחזרתי לעשות, זאת אומרת, לא היחידה, זאת אומרת, אחד הדברים שרציתי לעשות, רציתי לחזור לריח של הנשק ולשמיכות. ולתחושה המוזרה הזאת, הפער הזה של 12 שנה אחרי, הייתי בת 30. ומאוד רציתי להבין מה זה יעשה לי הדבר הזה של להיות בחברת חיילות של פעם ראשונה אוחזות בנשק, פעם ראשונה היא במצב הנוראי הזה, האבסורדי, המדכא של להיות טירוניות, שזה הזיכרון שלי, של משהו נורא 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 אכזרי. ורציתי לחזור דווקא למקום הזה של ממש להיות שם איתם, לראות איך הן מגיבות, וזו עבודת פרופיל, זו עבודה שלא הרבה מכירים, אבל זו עבודה שאני מאוד אוהבת דווקא. יש הרבה אינטימיות, אז הנה, אז כן, אז זה משפיע כנראה הדבר הזה, הצרה הזאת. שובר על? סטילס, כן, כן. מעבר של? מעבר וידאו. אני חושב, האמת היא, זה נכון אולי גם, נכון גם לגבייך. קודם היית צלמת סטילס, נכון? גם אני. אני חושב שיש איזה משהו שזה קצת משותף להרבה מאוד אומנים שקודם היו, אומנים שעושים וידאו שקודם, לפני זה היו צלמי סטילס בלבד. אצלי לפחות, זה כמעט בכל העבודות, אתה צודק, שהמצלמה, גם שהיא מצלמת, שזה וידאו, הכל זז מולה, אבל המצלמה לא זזה. כלומר, יש משהו סטילזי, כלומר, משהו ב-DNA שלי, שלפעמים כל ההתרחשויות לא קורות לאו דווקא בתוך הפריים, ואם זה קורה גם מסביב, אתה מכיר את סמירה, את העבודה הראשונה שעשיתי, שכל ההתרחשות הכי דרמטית של הבכי והכל קורה מחוץ לפריים, והמצלמה לא זזה, כל מה שאתה רואה זה ספה ריקה. ובווידאו היותר האחרונים שעשיתי, שזה אותיות תלויות, וגם העבודות של האדם החולה של אירופה, השימוש שלי בסורקים הוא כמו שימוש במצלמה, אני כאילו אמרתי את המצלמה בסורק, וזה גם איכשהו תרגם את עצמו לתוך הוידאו. כלומר, למען האמת, אני לאחרונה מצלם רק עם סורקים. גם שאני עושה סקנוגרמות וגם שאני עושה צילום בכלל של אובייקטים, ממש אני לא זוכר מתי הפעם האחרונה שממש החזקתי מצלמה, לא מצלמת וידאו. לפני שנתיים אולי. אתה תראה מה אתה גורם לי לחשוב עליו פתאום, בכל רב. דווקא בסרט פה למטה, כן. התחושה היא שהצילומים הם אלה שזזים, זאת אומרת, עושית את זה הרי בעריכה, את הצד של הצילומים, אבל בגלל שזה צילום, אז שמה כן, יש תחושה שהמצלמה זזה על פני הצילומים. טוב, שמה ניסיתי לעשות גם איזושהי, ליצור תחושה של כל החלל בעצם, יש משהו ש... פה אתה יוצאים החוצה ופה נכנסים פנימה, כלומר יש איזושהי תחושה של איבוד מקום ו... התחושה הזאת שזה נכון, שהמצלמות אצלך תמיד סטטיות. תמיד סטטיות, כן. פה זה מופע קצת, יש תחושה שהמצלמה זזה ולא מה שקורה. לא, אני חושב שזה, התחושה היא שכמו שהוא תיאר את זה, שהצילום, זה מה שאמרת, הצילום עובר על פנינו. אני לא חושב שאתה ממש מרגיש שהמצלמה זה, אני חושב שאתה מרגיש שכאילו זה, כאילו מישהו מושך את זה מהצד. זה לתחושת, הנה, מסכימים איתי. מה זה עבודה אותי? מה הייתה? אני לא אדבר כי זה לא כאן, אבל זו עבודה שהתמקדה בכתב הערבי-יהודי, שנקרא אותיות תלויות בתוניסאית, וזה היה על
שוב, אפרופו, מדברים על הטורק, על החיבור הזה של אותיות ערביות ואותיות בעברית לשפה, למעלק. לא יודע אם את מכירה, יש שפה של, כמו יידיש, של יוצא צפון אפריקה, אבל גם בעיראק היה להם אותיות תלויות וכו' וכו'. וזו תערוכה שנורא התעסקה שוב בחיבורים האלה, ודבר שלא נראה לי ממש יודעים עליו הרבה. האמת, יש לי שאלה לגבי אקרם זעתרי. אקרם. אקרם, אתם מכירים את האומן אקרם זעתרי? זעתרי. חלקנו, לא אומן שמרבה להציג בארץ. לא, מי שיצא לטייל, להסתובב בעולם ולזכות לראות את העבודות המופלאות של האומן הזה. כי יש משהו שמאוד מרגיש קרוב, מושפע בדיאלוג, יש לכם שיחות? יש לכם קשר? כן. חברים טובים. לא טובים, חברים. לא, אני חושב פעם אחרונה שראיתי אותו עברה כבר שנה, אז אני לא יודע מה זה מגדיר את זה, אבל... כן, יש לנו הרבה שיחות. האמת שאקרם יצר איתי קשר בברלין, שהצגתי ב-KW. הקשר בינינו הוא בעיקר דרך חילופי עבודות מתוך הארכיון, מתוך הארכיון הפלסטיני נוצרי, לערב אימג' פאונדיישן, שזה הארכיון שיושב בביירות. זה הארכיון שאקרם הקים. מתי הוא הקים אותו? אני לא יודע את השנה. אוקיי. לא יודע את השנה. שזה ארכיונים מאוד מאוד שונים במהות שלהם, אבל יש הרבה מאוד עבודות מקבילות, כלומר, מי שמכיר את העבודה שלי של גבר יושב על סוס בתצלום סטודיו, זה היה במוזיאון ישראל לא מזמן, אז אקרם שלח לי הרבה מאוד תצלומים דומים של באותה מתכונת, של גבר לבוש כמו קאבוי, נלחם בטייגר, בנמר או טייגר, אחרים לחלוטין, הנמר והסוס, בבירות. אז כל הזמן אנחנו רואים איך הפורמט הזה של צילום, איך אותן תבניות נמצאות, חוזרות על עצמם במקומות שונים במזרח התיכון. זה בעיקר הקשר בינינו, חוץ מזה שאנחנו חברים. מומלץ מאוד, אגב. כן. מיכל, שאלות? אני מזהה כאן אומנים בשורה הראשונה. אילי, תשאלי שאלה. אני לא ראית את התערוכה. אז אני עכשיו משהו אתם. אני חושב שזה סוג גדולה שיש לנו את שניכם, פה ביחד. הוא הולך לסבך אותנו, אני אומר. לא, לא. וכשדיברנו עם דור על איזה, מה אנחנו יכולים לעשות, איזה תוכניות, אז הייתה קצת התעקשות. מצדך, אני רוצה לקיים שיחה עם יעל בקטנה. זאת אומרת, זה היה לך חשוב. אני בהחלט מבין את זה, אבל נראה לי שבהזדמנות הזאת, החגיגית שאתם ביחד, אני הייתי שמח שכל אחד יניד איפה אני רוצה להאמין גם שרובכם או מולכם מכירים גם את העבודות של יעל, כמובן, ואיפה הנקודות מגע, איפה הנקודות השקע בין העבודות של שניכם, מה אתם מרגישים שהוא הקשר הזה האומנותי בין העבודות? כאילו איך שאתם תדברו על העבודה של האחר טיפה. רק שיותר דור גבר. אבל ממש טיפה בכמה משפטים. דיברנו על זה קצת לפני. כן. אתה יכול להתחיל. אבל זה נגנוב לך, לא יהיה לי מה להגיד אחרי זה. יהיה לך מה להגיד? נראה לי שיעל... נראה לי גם אמרתי את זה, שגם יעל כל הזמן עסוקה בפירוק הזה של הנרטיבים, שלא יודע אם בתחילת השיחה אמרתי שיש איזשהו ניסיון כל הזמן לנסות לפרום אותם ולבדוק אותם ולהציע נרטיבים אחרים, ואמרתי שאני לא עושה את זה דרך של התנגדות, ואני חושב שגם יעל לא עושה את זה דרך של התנגדות, אלא דרך הצעות של אלטרנטיבה. אצל יעל זה יותר אולי ממש בדמיון פוליטי ו... במקומות לחלוטין שונים, אבל במובן הזה נראה לי שיש דמיון. מה את אומרת? לשנינו יש את השם אירופה בעבודות. זה מספיק. את עושה טרילוגיה ועושה... לא, זה דווקא מעניין בהקשר הזה. זאת אומרת, אחת מסכימה איתי? וואו, מדהים. כשבאתי לכאן חשבתי על זה.
בטח. שאת כאילו אומרת אירופה תדהם, ודור אומר האדם החולה של אירופה. ששניכם התחלתם משלך עבודות אדר, עבודות של פורים, ירושלים, בני ברק, החולות של סידניאלים, ואחר כך דברים עברו להיות בזיקה לאירופה, ודור עצמו התחיל בגלר של קו 16, דברים בתוך הקהילה שלו, ואחר כך דברים עם סמירה ומה שהיה בגיאוגרופוליס, ועכשיו הוא מתייחס לאירופה, ושניכם מכניסים את המילה אירופה, ואני חושבת שזה נורא מעניין, האם זה עושה משהו לאירופה? האם זה קושר אתכם לאירופה? האם אירופה מקבלת, ומה זה הדבר הזה שבעצם אתם אומרים שאתם מפרקים נרטיבים כאן, מתייחסים למזרח התיכון, ואני חושבת שעל השאלה הכי מעניינת, ולא התכוונתי לוותר עליה, היא באמת מה הזיקה שלכם לאירופה. פולניה אני. כן, יש לה גם אזרחות אירופאית, את יכולה... לא, אין לי אזרחות אירופאית. אין לך אזרחות אירופאית? את גם למדת באירופה. לא יודעת אם כמה יש לי זיקה, אני ככל שאני גרה באירופה, אני ממש לא רוצה לחיות באירופה, כי היא באמת חולה, בעיניי. אני לא יודע, לא האדם חולה, אלא אירופה. אין פה בישראל. אני אומרת במקום באמת בכנות, ואני מבחינתי, הייתה לי איזו פנטזיה שבאמת... פתאום, האמת, הפנטזיה לחזור לאירופה, הפנטזיה שממנה נוצר כל הפרויקט המופרך הזה, שככל שאני חושבת עליו, זה ממש סיינס פיקשן, כי זה באמת איזשהו אקספרימנט אינטלקטואלי, יותר מכל דבר, המקום הזה שמערער את הבייסיק, את הבית, את השייכות, את זה, פתאום לשלוח אותנו, הרבה אנשים הגיבו על ה... למה לחזור למחנות הריכוז, אז... אני חושבת, אני רוצה להתייחס לשאלה של סרדיה, אני חושבת שמה שמעניין לשניכם, חוץ מהאהבה המשותפת שלי לשניכם, זה שאתם כל כך שונים. אני חושבת שיעל עושה סקייל ענק של קולנוע כמעט בעבודות שלה, ושל דור, הוא הסקייל הפרטי האישי, שלוקח את המצלמה בעצמו, ויש צוות ענק וסצנות ענקיות, דור הוא פרטני, ארכיוני, אני חושבת שיש, שהם ממש אומנים מאוד מאוד שונים, עם כוונות שונות, ושאלתי דור בהתחלה, כאילו מה מניע אותו, אני חושבת שמניעים אותם. דברים לחלוטין שונים, יעל גם יותר קשורה באיזשהו מקום עליי. אני חושבת לעניין הנשי, דור שייך לעניין הגברי, יעל פולניה. אני לא בטוחה שאת צודקת. הייתי אומר ההפך, אני לנשי, היא יכולה לקחת את הגברי. דווקא יש פה החלפה. ואני יותר פולני ממנה, זה בטוח. לזה התקבלת. זה בדיוק, יש פה, אנחנו מייצרים, אנחנו המנעד. אנחנו המנעד. אני מסכים שהמנעד הוא טכני, זאת אומרת, את הלכת לכיוון של פיקשן, ודור נשאר עדיין קשור לדוקומנטרי, לחומרים. כן, אבל דוקומנטרי הוא גם פיקשן. אבל אני מרגישה שהוא הולך יותר ויותר דווקא לכיוון הפיקטיבי, עם הניסיון, אני אומר לי, אל תדברי איתי על אותנטיות, אבל אני מרגישה שדווקא הוא מנסה... אני דווקא באמת הנרטיביות, אני חושב שיש שם קשר בין שתי העבודות שלהם, כמו שאמרתם ואמרתם עוד קודם. זאת אומרת, אני חושב, אבל זה באמת מקוטב לקוטב, כאילו, קצת... אבל גם למה לחבר גם? כאילו, העניין הוא באמת שמעניין האינטראקציה. גם, גם. האמת היא, אני צריך לעשות תמיד... אני אמרתי לך שכולם רוצים לדעת מה המניע. לא, אבל אני אומר, צריך לעשות יותר שיחות עם אמנים, כי אני רואה שאז האש מופנית גם כאילו, היא מתחלקת. זה לא רק... לא אש במובן הזה. לא אש. מה מניע אותך, יעל? מה מניע אותי? שאלה גדולה, מה ענית?
מה תפקידו של האומן? בוא נגיד ככה, אפשר לשאול את זה גם מה תפקידו של האומן? זאת אומרת, האומן, האזרח, החייל, כשהיינו חיילים. אני חושבת שאני מנסה, זה מחזיר אותי דווקא לשאלה הקודמת, מה החזיר אותי בכלל לייצר אומנות? הייתי פשוט, המקום הזה, חוסר נחות והמצב התמידי של להיות מוטרד בשאלות של נורא נורא בסיסיות, שהחזיר אותי בעצם לישראל ולהתעסק ולהסתכל על ישראל מבחוץ, מה שקראתי תמיד, האנתרופולוג החובב. כל אדם, אני מאמינה שכל מי שעזב את ארץ מולדתו, מסתכל על מולדתו בצורה יותר ביקורתית, יותר שואל שאלות, זה נראה לי תהליך נורא טבעי. וזה היה בזמן גם האינטיפאדה השנייה, הטרידו אותי המון המון שאלות פוליטיות, ניסיתי, וגם האמת ביחס, המון, פתאום התחלתי להבין, בעצם למדתי בבצלאל, שאני חושבת שדור מבחינתי מנסה לעשות איזשהו תיקון לחוויה שאני עברתי, לא להתמודד עם המקום שמקיף אותך, כל הזמן המבט החוצה לאירופה, לאמריקה, להסתכל על אומנים ש... היו שם, זאת אומרת, אף פעם לא הסתכלנו מסביב, בשנים שאני למדתי בבצלאל. זאת אומרת, היה לי צורך לחזור ולהתחיל לשאול שאלות נורא בסיסיות. והווידאו, הסרטים, זה פשוט המדיום מאוד מאוד נגיש, זה מהפכה, זה באמת מהפכה בשחרור מאוד, דווקא שלא תלויה, היום אני יותר ויותר תלויה בצוותי ענק, אבל דווקא השחרור להיות עם המצלמה, להתחיל להתבונן, לשאול שאלות דרך נורא נורא פשוטות, ולייצר איזשהו, לחפש את ההדהוד או את הרזוננס האישי, מה שלא מצליח בעצם הנרטיב המרכזי שעליו כולנו חיינו, זאת אומרת, לערער את הנרטיב, את הסטטוס קוו, לשאול שאלות, מה שהתקשורת לא משדרת, דווקא אנחנו יכולים כל מיני וידאו להציע הצעות חדשות, ולערער דרך זה, כן, לערער את המצב, וזה מה שהניע אותי, כל הזמן הצורך למצוא איזשהו כל מיני פנומנות או כל מיני דברים שנורא נורא מוכרים לנו ולתת להם איזשהו ביטוי חדש, והמעבר לאירופה אחר כך הוא, זאת אומרת, להבין גם איך אירופה קשורה לסיפור הזה, נתחיל לייצר איזשהו לחזור להיסטוריה, אבל לא לחזור להיסטוריה, אבל ממקום חדש. זאת אומרת, דווקא הגעתי לפולין, למשל, הסתכלתי על פולין כמקום של טבולה רסה, להגיע לפולין ולא עם המטען, להסתכל על המקום מחדש, ונסות לזהות מה השיח שם. אז זה מה שמניע אותי. פשוט אני חושבת לייצר דיאלוג, לדבר, להפעיל אנשים. הייתי אומר שכאילו שיש משהו, אני יודע, לפחות לגביי, אני תמיד אומר, שואלים אותי, אז מה אתה עושה, באיזה מדיום אתה עושה? אני אומר, אני מספר סיפורים. I'm a storyteller. כאילו, יש משהו שאני תמיד חוזר בסופו של דבר, מה הסיפור שאני רוצה לספר, וכמה סיפורים נובעים ממנו. כאילו, מה זה גורם למי שמקשיב עכשיו שנייה? הרי אנחנו נמצאים, אנחנו שנינו עוסקים במדיות שהן מאוד מאוד דורשניות. כלומר, זה time-based. כאילו אתה מגיע, זה נכפות על מישהו, אנחנו לא יכולים לכפות, אבל אנחנו מבקשים ממישהו שיצפה בעבודה 20 דקות, חצי שעה, לא משנה כמה זמן. ואז אנחנו מספרים לו משהו, אנחנו מספרים לו סיפור. בסופו של דבר אנחנו מייצרים נרטיבים כל הזמן. זה תמיד מחזיר אותי למקום שאני מספר סיפור. שזה הדבר הכי בסיסי כאילו בדרך החשיבה. תודה.